תקציר תולדות המחאה. עד 2008 בהופעת הרשת בעצם המחאה הייתה בידי מפלגות, ההסתדרות, ארגונים, אפילו לא שדולות. המחאות העממיות היחידות, היו כמה מחאות עממיות כמו הפנתרים השחורים, כיכר הלחם, אפילו ויקי כנפו התחילה בצורה ספונטנית עממית, אבל שדולת הנשים מיד השתלטה עליה, אז זה חצי חצי. וכן היה מהפכה שקטה. את המהפכה אני מחלק לחצי חצי. מהפכה שקטה עד הופעת הרשת, ומאז מהפכה אקטיבית, והמחאות המוסדיות בעצם השתתקו אחרי ההתנתקות, ונהיה שקט טוטלי לכמה שנים, אפילו התנגדות והימנעות מהמילה פוליטיקה או משיחות פוליטיות או שיחות על המצב, ממש היה וקום. ואז ב-2008 עם הופעת הרשת אני באופן אישי רצתי באותו זמן עוד פעם בעיריית חיפה כדי לתמוך באמיר גרינבוך שרץ בסיעת לב העיר. הצטרפתי אליו בתור הדור הבא, קבוצת הדור הבא, וכבר עשיתי חוג פאב וכבר עשיתי אירועים בפייסבוק. זה עוד לא, זה היה כל כך מופרך, אבל זה מה שקבע עד היום את הטון וקובע עדיין את הטון, שבן אדם אחד יכול לפתוח הפגנה ויכולים להופיע 5 אנשים, 50 איש, 500 איש, 5,000 וגם 50,000 מהפגנה שבן אדם פותח לבד. היום זה הרבה יותר קשה. פעם זה היה קל בתחילת הפייסבוק, יכולת להזמין עשרות אלפי אנשים לאירוע, זה היה הרבה פחות מוגבל. עוד שלב במהפכה השקטה ובמחאות המוסדיות היה הופעת האימייל, וגם הפרטת הערוץ הראשון והתאגיד והופעת ערוץ שני ועוד תחנות רדיו, שאחרי רצח רבין ב-1995 מי שהוביל את המהפכה השקטה כביכול זה לא קבוצה אפילו, זה אנשים נפרדים כמוני שפתחו קבוצות בערים הגדולות וביישובים גדולים שהיו מחוץ לשליטה של המפלגות הגדולות ששלטו אז ברשויות המקומיות, ובעצם באנו לפרק את השליטה של המפלגות הגדולות, שזה או הליכוד או העבודה או המפד"ל דאז, תלוי באופי של היישוב, מהשליטה בפוליטיקה המקומית. עד היום המפלגות כמעט לא קיימות בערים החילוניות. הראשי עיר בעצם הפריטו את עצמם לכל מיני מותגים מקומיים עשור אחרי שזה קרה ב-98. ב-98 אני רצתי בתור חיפאי עם אופי, ובסופו של דבר נתתי את הכוח שלי לשמואל גלברט לראשות העיר והירוקים, ולדור שלם דורש שלום רשימה שנכנסה ב3 מנדטים, והירוקים נכנסו ב4 מנדטים, ובזה זה פירק את שלטון העבודה ומרץ מעיריית חיפה. מה שלקח עד היום לא קרה באמת, כי האנשים עדיין נשארו בתמונה, כמו סביון וכמו יונה יהב, הם מפלגת העבודה לגמרי. ואז ב-2008 התחילה בעצם המחאה האקטיבית, מכיוון שלא היה צריך להיות ארגון עם מיליונים ואוטובוסים ודואר, היה כבר אימיילים, היה סלולרים, ואז הופיע הרשת, ואחרי זה הסמארטפונים, וכל בן אדם נהיה תאגיד. תאגיד שידור, תאגיד עריכה, תאגיד הזמנה, תאגיד הפקה. זה המהפכה האמיתית שקרתה, ולקח עוד הרבה זמן עד שאנשים התרגלו לזה, ואנשים התארגנו והתחילו לדחוף את נושא הדיור,
שזה הנושא העיקרי של המשפחה והמחיה והתרבות וכל מה שיש, שזה באמת הנושא העיקרי. והיה הרבה התארגנויות, ובסוף נוצר ב-2010, אם אני לא טועה, היה דיון חירום בכנסת שהשתתפו בו הרבה חברי כנסת, הרבה ארגונים עצמאיים חדשים, הרבה אנשים שלא עסקו בפוליטיקה עד אותו זמן, ומשהו התעורר אצלהם ומשהו נדלק אצלהם. אני באותו זמן כבר הייתי במהפכה משל עצמי, שגיליתי שאני כאבא גרוש, אין לי זכויות, וכל ענייני המשפחה הם בדלתיים סגורות, ויש עולם שלם של פלילים שלא הכרתי, מערכת שלמה משפטית שלא הכרתי, משטרה שלא מתפקדת. זה לא הפעם הראשונה שנתקלתי במדינה ולא אהבתי את מה שאני רואה. כשרצתי ב-1998 לראשות העיר, ואחרי זה למועצת העיר מטעם דור שלם דורי שלום, ותמכתי בגלברט לפינוי בזן, כבר דור שלם דורי שלום רץ על נושא החינוך, שבעיניי בתור מי שכבר סיים תואר ראשון, זה לא רק מערכת משעממת כמו שיונה יהב נזכר השנה להגיד, אלא מערכת לא רלוונטית, והיא הייתה כבר לא רלוונטית כשאני הייתי ילד, בעיניי. ואני מודה שאני יוצא דופן באופן טוטלי מהיום שנולדתי ואפילו קצת לפני. מהמחאה הזאת של הדיור בעצם נדלק מה שנקרא מחאת האוהלים ב-2011, שהגיע עם המאהל של דפני ליף ברוטשילד והתרחב לפריסה ארצית, מה ששבר את מדינת תל אביב. אני טרחתי מאוד בזמן הזה שזה יקרה. בעצם עד מחאת האוהלים כל המחאות הסתכמו בהפגנה אחת גדולה בתל אביב, כולם באים, הולכים ובזה זה נגמר. אז מחאת האוהלים הייתה קצת פיתוח של זה, היא הייתה 2.5 חודשים או 3 בחופש הגדול עד 1 בספטמבר, ובאמת כל הזמן היה פעילויות, ופעם בשבוע היו צעדות, ונולד משהו חדש לגמרי. ובאמת ב1 לספטמבר מי שחשב שהוא יצר את האירוע, או מי שבאמת היה לו יותר כוח אז והיה עוד מחובר לתקשורת, שהתקשורת הייתה לגמרי לא בעניין של המחאה כמו היום. היום יש סיקור יומיומי, פעם בקושי הסכימו לבוא לשדר בשידור חי בזמן שהיו צעדות גדולות, לקח לערוצים זמן לקלוט שזה קורה. וב1 לספטמבר כולם הלכו, ואני לקחתי לעצמי משימה עצמית, וחלק מהאסטרטגיה שכבר הפעלתי בנושא המהפכת אבות זה לשמור על הרצף של ההפגנות, רצף שבועי, שכולם צחקו עליי, אמרו שאני מדמיין שאין סיכוי, ובאמת לקח שנים עד שנהיה רצף שבועי, או מעבר לחופש גדול וחופש פסח, מעבר לחופשים, או עד שהתחילו להפגין כל השנה, כי בחורף לא היו מפגינים אף פעם, כי יש גשם לפעמים, מטפטף. כל זה נשבר לאט לאט, זה תהליך מאוד ארוך שקרה עם כמה גלים של מפגינים שהם לא דומים, שבחלק מהמקרים הם אותם מפגינים שהפגינו בזמן דור שלם דורי שלום, ועדיין הם בתפקידים בעמותות ונמצאים בעיריות, ובעצם הם המדינה, אבל חלקם עדיין מפגינים ופעילים חברתיים. אני ביניהם אף פעם לא לקחתי תפקיד בשום עירייה ובשום מפלגה ובשום משהו שקשור למדינה, לעומת כל הסובבים אותי, שעד היום הם עסקנים או שכירי מדינה. לקח הרבה זמן, רק בעצם ב-2012 הצלחתי ליצור קצת יותר הפגנות. ההפגנות היו מאוד קטנות, 50 איש זה היה הפגנה גדולה. הפגנתי מול הבית של כחלון, שם נולד בעצם הבאים
באים לבנקאים, באים לשופטים, באים לשרים, באים למנכ"לים, שעד היום, אולי היום כבר הפסיק, אבל היה הרבה פעולות מול טייקונים בבית, מול שרים בבית, מול מקבלי החלטות בבית, מקבלות החלטות. זה נהיה ז'אנר מחאה ידוע, לקח הרבה זמן, חטפתי מכות, עצרו אותי, התעללו בי, ובסוף מה שקרה זה כל פעם שאני אומר אני, אז היו שם עוד אנשים. תמיד, לא עשיתי שום דבר בעצמי. הקמנו את מאהל דרי הרחוב, אוהל הפתרון, במת העם, בצומת ארלוזורוב נמיר, ב-2012, ותוך כמה שבועות הצלחתי שוב ליזום אירוע בינלאומי שנקרא United for Global Change, שחבורה די גדולה של אנשים כבר עשו אירוע אחד כמה חודשים לפני, אירוע שהביא כמה מאות אנשים והיה מאוד מתוקשר ומוצלח. עד היום אף אחד לא יודע מה זה אומר United for Global Change, רק אני אומר, כל אחד ראה את זה אחרת, כנראה, אבל זה היה לפחות קריאה ללא מרוצים ממה שיש. אולי אז עוד לא כל כך הבינו וידעו עד כמה לא מרוצים ממה שיש, וזה הלך, ואם מדברים על אסטרטגיה, שכולם פטפטים אסטרטגיה, אבל אף אחד לא באמת יודע מה זה, אם אתה לא יודע איפה זה התחיל לפני 5, 10, 15, 20 שנה, אז זה לא אסטרטגיה. אם אתה לא יודע איפה זה התחיל, מה התהליך ומה התוצאה, אז זה לא אסטרטגיה. ומדובר רק בשנים רבות. אז האירוע בעצם התניע את 2012, ביוני כבר שברו, היה את הפגנת זכוכיות הבנקים, ואחרי זה שהבינו שאני כבר יש לי מאהל דרי רחוב, שהדלקתי את 2012 באין סוף מאמצים עם מלא אנשים, מאמצים לא כושלים, אבל מאמצים שעד שנצבר מספיק אנרגיה כדי להגיע ליוני, ושוב פעם, זה רק קרה ביוני, כי אנשים מפגינים רק בחופש הגדול, לקח הרבה שנים עד שאנשים יצאו או ייצרו או גידלו מתודות חדשות, מאשר להגיע לתל אביב להפגנה פעם אחת. לקח הרבה מאוד זמן. ואחרי זה רצף ההפגנות, בסרטון אחר אני אעשה, מאותו רגע שהצלחנו לייצר רצף הפגנות ושוב פעם להתסיס ולהדליק את המחאה, מאז התחיל שלב נוסף בתוך השלב האקטיבי של המחאה והמהפכה האקטיבית. מהפכה, שאני אומר מהפכה, אני מתכוון לכלל המחאות בכלל הנושאים האזרחיים החברתיים. לא ימין שמאל, לא דתיים חילוניים, לא כל הנושאים שאתם מכירים שהתקשורת ובעלי האינטרסים. מדובר על הגז, על זיהום, על ענייני משפחה, על שחיתות, על אלימות של המערכת, אלימות בגנים, אלימות פעוטונים, אלימות במערכת החינוך. כל הנושאים האלה עלו ומופו בין 2011, עוד לפני, תלוי מי סופר, עד 2017-2019. בזה נגמר הסיפור. מאז אין מחאה. מאז זה כנסים פוליטיים שהם לגיטימיים לגמרי, אבל לדעתי עדיף לעשות אותם באולמות, ואז לשבת ולדבר ולתכנן ולדון וליצור חזון, ולא סתם להתרוצץ ברחובות עם סיסמה שזה מחאה. מחאה זה משהו אחד, זה של העם. רשות שופטת, מחוקקת ומבצעת זה של המדינה, והאחרונה זה הרשות התקשורתית, שהיא סרטון בפני עצמו.